בוקר טוב, אני שמחה לפתוח את ישיבת ועדת המשנה למאבק בסחר בנשים של הוועדה לקידום מעמד האישה ביום רביעי 11 בנובמבר 2020, כ"ד בחשוון התשפ"א. בוקר טוב לכולן. הישיבה הקרובה מוקדשת לסקירת דוח מחלקת המדינה האמריקאית שיוצא פעם בשנה, שבו ישראל עדיין נמצאת בדירוג העליון של ההתמודדות שלה עם סחר בנשים ובבני אדם בכלל. אבל עם זאת עולות מהדוח בעיות לא פשוטות שמעלות חשש שאם ישראל לא תטפל בהן בהקדם היא עלולה לרדת בדירוג. אנחנו צריכות וצריכים לזכור שלא כל כך מזמן, לפני סדר גודל 15 שנה, ישראל הייתה בתחתית הדירוג. ונדרש מאמץ מאוד מאוד גדול שצריך להגיד שנעשה על ידי מדינת ישראל כדי להיאבק בסחר בבני אדם בכלל ובנשים בפרט. המאמץ הזה נעשה גם בגלל האיום שנשקף מהדירוג הנמוך הזה שהיה מביא באמת על ישראל סנקציות לא פשוטות. העניין הוא שמהמעבר לדוח כרגע, כמו שנשמע מיד, יש תחושה שהמדינה הרגישה, שהממשלות בעצם הרגישו שהן נחות על זרי הדפנה, הם עלו לדירוג העליון, ישראל עלתה לדירוג העליון, אז אפשר בעצם לפרק ולפזר את כל הגופים והמאמצים שרוכזו לצורך באמת העלייה הזאת בדירוג, וצריך לשים לב מאוד מאוד שלא יסתיר, שהדירוג במקום, דירוג העליון לא יסתיר מעינינו את הבעיות הקשות גם בהתמודדות של ישראל עם סחר בנשים ובבני אדם, אבל לא פחות מזה, וזה צריך לשים לב חברות וחברים, אנחנו מדברות על תופעות, אנחנו מדברות ומדברים על מאבק בפשעים, ואנחנו מדברות על דירוג, ואנחנו שואפים לדירוג יותר גבוה, אלה דברים מאוד חשובים, אבל בסוף יש שם בני ובנות אדם. ולכל אחת ואחד מאלה שנסחרים ונסחרות, מדובר בגיהנום עלי אדמות ממש. מדובר בפרפור בין חיים ללא ממש חיים, כל הזמן. מדובר על מצב שהוא לא, אי אפשר להסתכל עליו רק בתמונת המקרו. צריך להבין שיש כאן הרבה מאוד מיקרואים, קטנים. קטנים בגודל בן בת אדם, שאמורות ואמורים להיות, ובטח לפי המסורת היהודית, כל אחת ואחד עולם ומלואו. ולכן באמת הגיע הזמן שנחזור וניתן את תשומת הלב הראויה, את המשאבים ואת המאמצים הנדרשים כדי שבמדינת ישראל א' לא יהיה סחר וב' אלה שכבר יתרה מזלם ובאמת היו חשופים לפשעים האיומים האלה של סחר, שיקבלו במדינת ישראל את היחס הראוי, את ההצלה הנדרשת. אני רוצה להתחיל כמובן לשמוע מפי נציג השגרירות האמריקאית את הסקירה על הדוח שלהם. אז we're very happy to have you here. Thank you for joining us, Curtis Reed.